שלום, אנחנו היום מתקנים מסך של נקסוס 5X. יש פה בעיה במסך, אז אנחנו תכף נפתח אותו ונשים מסך חדש. מתחילים לפתוח עם מכסה אחורי. אנחנו צריכים משהו בסגנון כזה, משהו דק כדי להכניס פה לצד, ומתחילים לפתוח את הטלפון. יש פה הרבה קליפסים, אז אנחנו עוברים ופותחים אחד אחד. זהו, הוצאנו את הגב. עכשיו יש לנו להוציא את כל הברגים, ואחרי שאנחנו נוציא את הברגים ישר ננתק את הסוללה. פה כל הברגים הם אותו אורך, אז אנחנו פשוט יכולים לשים אותם את כולם ביחד. עוד פעם נעבור, נוודא שהוצאנו את כל הברגים, הכל בחוץ, ואנחנו נוציא את הפלסטיקים, השילדים. עכשיו הוצאנו את כל הפלסטיק האחורי, אנחנו מנתקים את הסוללה. מנתקים את כל הפלטים, פלט של המצלמה, גם מצלמה קדמית, שמים אותה בצד, פלט של המסך, ואנחנו יכולים כבר להוציא את הלוח. הוצאנו את הלוח. עכשיו אנחנו צריכים להעביר את כל החלקים שיש פה, אנחנו צריכים להעביר למסך חדש. זה בעצם מסך מפירוק, מסך מקורי של נקסוס 5X. אנחנו נעביר כל החלקים מפה לשם. בואו נתחיל. יש לנו פה שקע אוזנייה. זה שקע אוזנייה. אנחנו מעבירים אותו לפה. אנחנו גם צריכים להעביר, יש פה כמו מין פלט קטן כזה, מוציאים אותו ממש בעדינות. אנחנו רואים יש פה לד שנותן לנו אינדיקציה. אנחנו מעבירים גם את הלד הזה במקום. אנחנו מעבירים גם מצלמה. עושים הכל לאט לאט, בלי למהר, כדי לא להרוס. והמצלמה. מעבירים גם את הרמקול שמע. הכל בעדינות ובזהירות כדי לא להרוס שום דבר. זה הרמקול שמע.
חשוב מאוד להעביר גם את החיישן. יש לנו פה, אנחנו רואים חיישן, יש פה כמו ספוג ויש פה גם גומיה. אנחנו צריכים להעביר גם וגם. הנה מה, אני אפריד אותם כדי להראות לכם. זה הספוג וזה גומיה. שמים קודם כל את הגומיה, ואחרי זה שמים את הספוג מלמעלה. בלי זה החיישן קרבה לא יעבוד. יש לנו פה גם גומיות של המיקרופונים. כל מה שחסר אנחנו מעבירים. את הגומיה הזאת נגיד יש לנו, אז אנחנו לא נעביר אותה עוד פעם. את הגומיה למטה גם יש לנו, אז אנחנו גם לא נעביר. מה שנשאר זה להעביר רטט. עכשיו, כדי להוציא את הסוללה, תמיד עדיף טיפה לחמם את זה. את הכפתורים אנחנו לא מעבירים, כי יש פה כבר כפתורים. עכשיו אנחנו נחמם את הסוללה. אנחנו מחממים את כל האזור. ואז לאט לאט מוציאים אותו. לפעמים הסוללה דבוקה ממש חזק, אז בסבלנות צריך להוציא אותו כדי לא להרוס. אם נגיד הסוללה הייתה דבוקה ממש חזק, אז הייתי קודם כל מרים טיפה פה, טיפה בצד השני, ולאט לאט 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 הייתי מוציא אותו. במקרה הזה הסוללה היא לא הייתה דבוקה חזקה, לא הייתה דבוקה חזק, אז הוצאנו אותו בקלות. שמים פה את הסוללה, אנחנו עוד פעם עוברים, מסתכלים שלא שכחנו כלום. שמים את הלוח, מחזירים למקום. גם מצלמה קדמית אנחנו צריכים להחזיר. מחברים מצלמה השנייה, מחברים את הקונקטור של המסך. ומחברים גם את הסוללה. סוגרים את השילד האחורי. כרגע אנחנו נסגור את כל הברגים. כמו שראיתם, תיקון החלפה של נקסוס 5 זה לא תיקון קשה. אין פה הרבה דברים להעביר. כל הברגים, כמו שאמרנו, הם אותו אורך, אותו עובי, אז אנחנו פשוט מחזירים אותם. נשאר לנו עוד בורג אחרון. נעשה גם אותו. זהו, כל הברגים בפנים. אנחנו מוודאים שהכל יושב במקום, שהכפתורים לחיצים, הכל יושב כמו שצריך. אנחנו מוודאים שאין אבק על המצלמה האחורית, וסוגרים את המכסה האחורי. המכסה האחורי הוא יושב עם קליפסים, אז אנחנו פשוט לוחצים, שומעים את הקליקים,
ברגע שאנחנו שומעים כל קליק אנחנו יודעים שזה נכנס כמו שצריך. הכל נכנס, הכל יושב במקום. בואו ננסה להדליק, נראה אם יש סוללה. כן, הטלפון נדלק. זהו בעצם. הוחלף מסך. הטלפון עובד. פה, הנה נשאר לנו קצת פתוח, סגרנו. וזהו בעצם טלפון תקין. הכל עובד. מכניסים את הקוד. מוודאים שטאץ' תקין. וזהו, סיימנו עם התיקון.